שלום לכולם, כאן שוב איגור מ-IC Design. אני רוצה היום לדבר איתכם על נושא חשוב שכולם כבר מתחילים להכיר אותו, זה עניין של הנגשה של תמונות. אז בשביל לעשות הנגשה של תמונות, באתרים שיש לנו, אנחנו צריכים בעצם להוסיף טקסט שנקרא Alt Text, טקסט אלטרנטיבי, שכל האפליקציות שקוראות את המסך, הן בעצם לא יודעות לראות תמונה, הן רואים משהו שם. ברגע שאנחנו מוסיפים את האלט-טקסט, אז בעצם אותה אפליקציה יודעת לזהות מה זה, ולתרגם את זה לאותו אדם שהוא כבד ראייה, או איזושהי מגבלה אחרת שיש לו, בעצם מה הוא כאילו אמור לראות שם. אז הדרך הראשונה זה לעשות את כל העניין הזה באופן ידני. כלומר, לשבת, לבדוק כל תמונה, לכתוב ממש מה רואים בתוך התמונה, וככה בעצם להנגיש את האתר. אני מצאתי איזושהי דרך נוספת, דרך תוכנת הוורד של מייקרוסופט, ואני רוצה להדגים לכם אותה בכמה שניות. אז אני משתף מסך, ואתם תוכלו לראות בדיוק איך עושים את הדבר הזה. אז ככה. אז פה אתם יכולים לראות בעצם קובץ וורד שהוא ריק, ואני כרגע רוצה להוסיף לתוכו תמונה, אז אני מוסיף תמונה מהשף שלי, נגיד אני לוקח את התמונה הזאת של יד מוזגת שמפניה. עכשיו, ברגע שהוספתי את התמונה, שימו לב מה קרה כאן. בחלק התחתון של התמונה כבר כתוב A person pouring champagne into glasses. עכשיו, אני יכול לעשות approve, אני יכול לעשות edit, לא משנה. אבל מה שעוד אני יכול לעשות, אני בעצם יכול לעשות פה קליק ימני על התמונה, ולפתוח פה view alt text למטה. ברגע שאני עושה את זה, נפתח לי את התפריט מצד ימין, שפה אני רואה את הטקסט שהוא בעצם, ואני יכול לעשות לו בעצם copy paste, ולקחת אותו מכאן, ישר לתוך האתר שלי, למקום הנכון, וככה אני יכול בעצם לעשות לכל תמונה ותמונה. עכשיו, אני רגע אמחק את התמונה הזאת, אני אוסיף תמונה אחרת. אני מוסיף את התמונה השנייה שיש לי פה. שיש פה שתי כלבלבים. אז אתם רואים, ישר הוא הוסיף לי את זה, וכבר כתב לי dog line on dog bed. עכשיו הוא לא זיהה שזה שתי כלבים, אבל בוא נגיד ככה, זה משהו שהוא נורא שולי, ואני יכול להוסיף פשוט את ה-S, וכבר לעשות לזה copy paste לתוך האתר. זה מאוד מקל על העבודה. הוא יודע לזהות גם תמונות יותר מורכבות, ממש לפרק את זה ולכתוב לך טקסט, שהוא טקסט שבעצם גורם להנגשה של האתר שלכם, בלי שאתם צריכים לשבור את הראש עכשיו, מה אני אכתוב, איך אכתוב, הנה הוא כבר מנתח ומראה בעצם לכבד ראייה, מה צריך להיות כתוב שם. אז אני מציע לכולם, מי שיש לו, תשתמשו בזה, זה כלי נהדר, שמאוד פשוט, וקל לשימוש. אז אני הייתי איגור מ-IC Design, תמשיכו לעקוב לעוד טיפים באתר, בערוץ היוטיוב שלנו. ביי ביי.